ערב טוב, אני נתי נג'י קרקוקלי, שוב, וברוכים הבאים לסרטון 12 בסדרת אוטוקאד לחשמלאים. הסרטון הזה כבר הוקלט, אבל בשל תקלה באפליקציה צילום, אני נאלץ להקליט אותו מחדש. אז הנה בעצם בסופו של דבר מה שיצא לי בסרטון הקודם, אני רק מעתיק את זה, כי בעצם גם ראיתם את זה בסרטון הקודם, קונטרול C וקונטרול V זה כאילו מה אתם רוצים להעתיק מסרטוט לסרטוט. רגע, למה זה ככה? אוקיי. קונטרול C. נעביר אותו כאן. קונטרול V. אני צריך עוד אחד כזה, גם תבינו עוד מעט למה. נעשה לו קופי, אחלה, את זה נמחק, את אלה נעביר למקום שלא יפריעו לנו, נגיד פה, במקום שכבר אין לנו סרטוט פה. אז ככה, נתחיל בעצם לפי הסרטוט הזה. מה שאנחנו רוצים לעשות זה להשלים קודם כל את הליין הזה, שבעצם מכאן ועד לכאן הוא 12, אני הערכתי אותו בסרטון הקודם שהייתי צריך לצלם, סליחה, שצילמתי ולא הועלה בגלל התקלה. זה בסדר, אפשר טיפה להגן את המידה, לא יודע למה את המידה כזאת, אבל תדעו שאת זה אני הולך להפוך ל-12, אוקיי? אפילו לא צריך למחוק אותו, נוסיף לו 2 כאן. זה עם המידה הבעייתית, תכף אני אגיד לכם למה מעגלים אותו. 16.9 ל-14. אז זאת אומרת, אנחנו אפילו יכולים לעשות דבר כזה, יש לנו את הקו הזה, אנחנו פשוט נמדוד מידות בין האמצע הזה לאמצע הזה, לא נשמע כזה הגיוני, אני רוצה ברשותכם לקחת טיפה את זה, נגיד מפה לפה, 0.692, אוקיי? זה בעצם מידות מהקו הזה לקו שנשים פה, נעשה אופסט של, דקה אני אקח את הפן, 0.692, ולקו הזה נוסיף עוד 2. אומרת לקו שיצא פה ה-12, זה 1 וזה 1, אפשר לראות סיבול? נעשה Enter ונוסיף לו עוד 2 אפילו. נוסיף לו עוד 2. אגב, לפחות זה יקל עליי המידות, אני פשוט עובר בין לשונית ללשונית ויודע איזה מידות המלבן. הנה. רוחב 6, אורך 5.5.
ונשים אותו בצד, אני תכף גם אגיד לכם למה. הנה, כי האנדפוינט, המידפוינט הזאת לא נכנס פה בדיוק באנדפוינט. זה טיפה ייכנס בפנים. אנחנו עכשיו נעשה מוב למלבן הזה, ונשתמש באלה. עכשיו, אחד מהם זה שתיים, כמו שראיתם בלשונית הקודמת, נראה לכם. אחד מהם זה של שתי יציאות ולא חמש, והשני זה של חמש. אז אני רוצה לעשות דבר כזה, אני אמחק את שלוש היציאות האלה, ואני אלמד אתכם, אני אעשה סטרץ' בול איך שלימדתי אתכם, אבל קודם כל אני צריך לעשות את הדבר הזה, ליין מהקוואדרנט הזה מפה, כן? למעלה ולמטה, למה? כי זה, אני מחכה ברשותכם לקול של המטוס שיחלוף. בינתיים מגדיר את האופסט ל-0.75. לפה. ולפה. Enter. את זה אלו כבר לא צריך. ובעצם אנחנו נשתמש בפקולת סטרץ'. נסמן חלק מהמלבן הזה עם הלאסו. נלך לסטרץ'. ניקח את האנפונט הזאתי ונוריד אותו עד לפה. עכשיו יש לנו אחד של 5 ואחד של 2. עכשיו אנחנו צריכים לדעת כמה בדיוק בפנים הם יהיו. אז פשוט ניקח את ה-utilities. אוקיי. היציאה השנייה היא צריכה להיות במרחק של 1, שזאת אומרת מטר או סנטימטר, לא זוכר, כאילו, אני יודע שזה מידות מטריות, אני פשוט לא זוכר את המידות סנטימילי, אבל זה יחידות של, יחידה של 1 מהמלבן, אוקיי? אז זה מה שאפשר לעשות, זה לקחת את המלבן, להוסיף לו 1, אוקיי? בואו נבדוק רק, ואז אפשר להוריד את הקו הזה. רק בעצם, מאיפה אני חושב? מהקו אמצע? כן, מהקו אמצע, אני עובר לסיטוט שלנו. ליין, 1. ומהקו ופה המרחק בין היציאות למלבן הוא, נעגל את זה ל3 ברשותכם, אוקיי? אז אני עובר שוב לסיטוט שלנו. אלו בעצם אני חושב שאני אעשה את זה רגע, אולי אני אעשה את זה, לא, אני אעשה את זה עכשיו. מרחק של 0.75, כן? נעשה אופסט לזה ונוסיף לו 2. תראו שמרחק שלי נכון. כן, ונוסיף לו עוד 2. עכשיו אפשר כבר למקם את היציאות האלה כאן. שלקחנו למקום אחר שלפרו לנו, וזה בעצם משהו שאתם יודעים שתשתמשו בו רק ממש בשלב שאתם צריכים קודם כל לסתת משהו אחר ואז להכניס אותו, אז אני אמליץ לקחת אותו לנקודה שעוד תפריע בפרויקט. אני לוקח פה את הסנטר, ואני רוצה את הנקודה שמתחת למעגל הזה. למה? כי
מהיציאה אני מקים אותו. שימו לב. עכשיו, אני לוקח את זה מהיציאה המרכזית. אוקיי? מהעיגול הזה, השלישי. הנקודה שמתחת, זה לא בדיוק המידפוינט, כי אנחנו עיגלנו את המידות של המרחקים, אם אתם זוכרים. אז זה לא יצא בדיוק מידפוינט. אם אתם כל כך פדנטים, אפשר כמובן לקחת עוד מלבן טיפה יותר, עם יותר רוחב. כן? או שפשוט, אני אראה לכם, אפשר לקחת את זה לא מהמיד פוינט, אוקיי? שזה בעצם אומר, אפשר לקחת את המלבנים האלה, בעצם את כל מה שנמצא בתוך המלבן החיצוני, ולהזיז אותו לנקודה שהיא לא המיד פוינט, שיהיה יותר מדויק בפנים. אוקיי? אז אני לוקח את זה, לא, סליחה, זה לא סימנתי טוב. אני אסמן את זה עכשיו יותר טוב. 1, 2, 3, 4, 5. אם אתם מאוד יותר פדנטים, אפשר אפילו להפריד בין המלבנים של היציאות שלא יתנגשו אחד בשני. בעצם כמובן שאני מזיז אותם אך ורק בציר X, אוקיי? חס וחלילה ציר Y. זה קו עזר כזה שלא הספקתי למחוק. לא בציר Y, כי אנחנו צריכים שזה יהיה על אותו ציר X, על אותו ציר הזה. ועכשיו אם אתם ממש פדנטי, אפשר לקחת את המלבן העליון, אז זאת טיפונת שלא... לא, בעצם אני פחות ממליץ על זה, כי אני לקחתי בעצם את המרחק המעגל למעגל במרחק הזה, אז אל תעשו את זה. אלא אם כן אתם רוצים פשוט... אלא אם כן, לא, אם אתם עשיתם, אם לא הגלתם את המידות, וסביר להניח שהגלתם, כי אתם לא יודעים מה היו המידות בפרויקט מקור שלי, אז שנייה, אני רק רוצה למצוא מאיפה, לאן להדביק. אוקיי, אני צריך לעשות ככה. אני אעשה פה סתם ערך ואני ארד מפה אחד. ואני אדביק לפה, אוקיי? זה לא בושה לעשות קווי עזר. זה עובר להלאה. אני לוקח בכוונה מפה, מהאנד פוינט, ואני רוצה שהאנד פוינט הזאת תהיה פה. אני מוריד פה קווי עזר. לא יודע למה זה לא יצא כל כך מדויק, אבל בשלב הזה אני כבר לא מתעסק בדברים שאתם יכולים לתרגל לבד, אוקיי? אז זה הדבר הזה שפה, הלוח חשמל הזה, ואנחנו נמשיך. אנחנו נרשום, כן, את ה... זה, אל תיקחו את ה-1N, כי זה בעצם N פה וגראונד פה. ואני טעיתי, אז אל תיקחו את ה-1N הזה. אנחנו רק רוצים לעשות דבר כזה. לוח חשמל ראשי מספר 1, אוקיי? טקסט. אני גם לא רוצה להתעסק עם כל כך עם... סטייל שאתם כבר יודעים לצאת את זה, אבל אולי נעשה את זה.
שלא ייראה מעפן. את זה כמובן שנקטין את הטקסט הזה עם זה ביחד, נקטין אותו לרבע. תמיד תקפידו שכל הטקסט מוקטן, אוקיי? למה הוא לא נותן לי להקטין אותו? הנה, עכשיו אותם. את ה... אין כל כך, לדעתי לפחות, אין כל כך מה לעשות עם זה שהגרש בורח. לוקח את הטקסט, מקים אותו כאן, אפשר טיפה יותר בפנים, אבל אני לא רוצה שזה יפריע לנו לעוד N, ופה גם צריך לעשות את ground, אז תכף אני רואה איך עושים את זה. האות N, אני פשוט הולך לקאפס לוק, טקסט, רושם, N. כמובן שמקטין אותו לרבע, לגודל של רבע. עכשיו אני אזיז אותו, רק רוצה לוודא שאני לא טועה כאן. הנה, אז אני רואה שהלוח הראשי אפשר להכנס אותו טיפה יותר בפנים, מספר 1. רק רוצה לוודא שאני לא מטעה אתכם, אז דקה אני אבדוק את המקור שלי בתמונה שאתם לא יכולים לראות, אוקיי? כן, כן, בסדר. הסימון של הגראונד הוא יהיה פה, אבל הוא יצא די פיצי, אין מה לעשות עם זה. בואו נעשה את זה. אנחנו ניקח בעצם ליין של, אם אני רוצה משהו פיצי, ניקח חצי, לא, 0.75, לדעתי זה יספיק. מקווה שזה לא יברח לנו. ולליין הזה אני עושה אופסט. אני עושה אופסט של... אני לא עושה לאופסט של 0.75, אני עושה לאופסט של רבע, אוקיי? לא, אני עושה לאופסט של חצי, אני בכל זאת רוצה שישימו לב לזה. 1, 2, חוק, לא, לא, אני עושה לאופסט של רבע, כי הוא אמור להיות קטן, זה בסדר. אגב, הצרות שיש לי פה בסרטון בדרך כלל לא יהיו לכם, כי איך אני אסביר לכם את זה? בדרך כלל יהיו לכם מידות. אם אין לכם מידות ואתה צריך לעשות לפי העין, אז תגידו, רגע, הרכב הזה צריך להיות קטן, צריך להיות גדול. מפה, מהאין פוינט אני הולך למיד פוינט, ומעמיד פונט לאין פונט השני, ועושה Enter, ואני עושה טרים לכל מה שיש פה. אני אעשה טרים לזה, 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 פה כבר אי אפשר. את הקו מעל אנחנו דווקא כן צריכים, אבל אנחנו נעשה טרים לזה, ואת זה נוריד, ואת זה נוריד, ואת זה נוריד. רגע... לא, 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 אני מקווה שלא הורדתי יותר מדי קווים. לא, הנה זה פה. בסדר, בסדר, זה... אפשר 3 סימנים ואפשר 4, אבל לא מבין למה זה לא ירד. בסדר, הבנתי גם, הבנתי למה, הבנתי למה. שאנחנו נעשה לו קו חותך. ונסמן את כל הגיאומטריה הזאת, ואני רוצה להוריד את הקו הזה, Enter, את אלה נסמן ונעיף, ו...
ואפשר לעשות עוד אופסט של חצי לקו הזה, אלו רבע, סליחה. כן, שזה ייכנס. עכשיו אנחנו רוצים בגלל שזה יצא לי קצת מאפן, נעשה אותו דבר על הקו של החצי. נסמן את כל הגיאומטריה. ואנחנו נחתוך איפה שצריך. נחתוך, נגיד, רגע, למה זה סימן לי ככה? רגע, זה לא חותך לאיפה שצריך. אני רוצה שזה יחתוך איפה שצריך, אני אלך לליין. אני צריך שישאר רק קו שהוא חצי מזה. אז... שאפשר לעשות, רגע, רגע, אוקיי, זה רבע, נכון? אז מה שאני יכול לעשות, אני צריך אותו שמינית. אופציה אחת זה לאחז בקו הזה ולעשות 1 חלקי 16, 1 חלקי 16, אבל אני פשוט רוצה להבין למה זה לא הלך לי כאן. השמינית. אוקיי, אני חושב שאני יודע מה לעשות את זה. break it point. הנה, עכשיו זה השמינית. אני פשוט, אני אמחק את זה, אני מה שעשיתי, סימנתי אותו ושבר אותו בול באמצע. ועכשיו, אני אקח את האמצע של הקו הזה, והמקם, איפה שהוא היה, אבל באמצע של הקו הזה, ואז אני נותן את הסימן של האדמה. פשוטכם אני עדיין מבוק שמצלמים, כי... שאני מצלם בגלל האפליקציה. יפה. אני הולך לכאן ואני מעביר אותו לפה. נשתמש באנפונט הזאת. נשים אותו פה בערך, כדי שהוא לא ייכנס לי עם המלבן. ואנחנו נמשיך. עכשיו, שלב הבא, אני רוצה לעשות את ה... בוא נראה מחובר לצי הרביעית. מתחת כלום, אבל החמישית מחובר זה. החמישית מחובר זה. אז אני מוריד עם איזושהי רגל את ה... את ה... את ה... בעצם זה... שייצא בעצם רגל הצינור הזה. ונעשה את זה, אוקיי? רק רוצה כמה שיותר מדויק מהמקור 3 ואחר כך 7, אוקיי? נחזור לסרטוט שלנו. נספור 1, 2, 3, 4, 5. ניקח את הנקודה שמתחת למעגל הזה, נשים ערך של 3. וניקח את הפן, נוריד את הסטות לפה, נעשה ערך של 7. ופה התחיל את הסטות שלנו. איפה זה? הנה צנרת מים. אנחנו, מה שאנחנו נעשה, סלחו לי הגב שלי. אנחנו ניקח מלבן באורך של 1.5 ורוחב חצי, נעשה אותו כאילו, נתפוס פה את האנפוינט ונעשה
רוחב חצי, 0 נקודה. רגע, רגע. כן. סיק 1.5. רגע, שנייה. ונעשה פעמיים אופסים של חצי עליו. אחד פה. סליחה. אקספלוד. טעות שלי. אקספלוד. נעשה את האופסים של החצי עכשיו. מפה, מהצלע הזאת אחד. ופה עוד אחד. ואת המלבן הזה אני משכפל ל-4. עם הקופי. 1, 2, 3, 4. עכשיו, מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח מלבן ראשי באורך חצי ורוחב 9. אז בואו נעשה את זה. אני הפעם רושם 9. פסיק 0.5. ועכשיו אני עושה לו גם אקספלוד, תכף אני אסביר לכם למה. ואני לוקח פה את האופסט גם חצי בשתי הכיוונים ופעמיים. ועכשיו אני עושה עוד אופסטים של 1.5. גם פעמיים מפה אני חושב, כן. ושוב חצי. גם לתוך המלבן. עכשיו אני מקים את המלבנים האלה. תשתמשו עדיף באנד פוינט, לא מיד פוינט. ואז בעצם זה ילך לתוך החצי על חצי, הריבוע. הריבוע הזה, לא זה. הריבוע אחריו. היותר פנימי נגיד ככה. רגע שנייה, זה לא יצא בדיוק. אני רוצה... סלחו לי שאני היום קצת לחוץ. ואני אמקם את כולם באותו האופן. לוקח end point, ל-end point, לאיפה שבעצם סימן את הריבוע הזה, ומניח. אוקיי? לא קשה. עכשיו אני גם יכול למקם אותו. אני לוקח את ה-end point שלו, שם פה. עכשיו, מה שאני עושה, אני אגדיל פה, כן, אני אקח פה את האורך שיש לי פה כבר, 2.652, אוקיי, אני אעשה משולש כזה, ואחר כך יש עוד משולש טיפה יותר קטן. מתחיל עם המשולש הגדול, הולך מקטע האמצעים, זה, אני לוקח פה את הזווית 45 ויש אור 2.652. לא שמתי לב, נחו לי שנשארתי בעברית. למה זה לא יצא לי? שנייה, אני כנראה לא מדדתי טוב. אוקיי, אני חושב שאני הבנתי מה הבעיה. מה שאני אעשה, אני אקח קו עזר שהתחיל באמצע הזה, הסתיים באמצע הזה. מפה אני לוקח את ה-2.652. מפה אני
למה הוא עדיין לא. יש לי כמו שאתם רואים איזושהי בעיה שאני לא מצליח להסביר כאן. זה קורה לפעמים, זה קורה לפעמים. אוקיי, אני יודע מצוין מה לעשות. אני אקח את הליין הזה בול מהקו הזה, אני רוצה לקחת אותו לאמצע, מהיתר זווית 45. לא, למה זה לא הלך לי כמו סרטון הקודם? אני פשוט רוצה לקחת, לאתר את, בעצם את הגובה של המשולש הזה. הנה. הנה, עכשיו זה בסדר. לא יודע למה בהתחלה זה לא הלך. עכשיו, פה יש נתון שזה צנרת מים, ופה 16C/29. אני בודק שאני עדיין מצלם, ברשותכם. בגלל התקלה, מה לעשות? אני נרשום צנרת מים, ואת ה-Fi 23 מעתיק, ונעשה Fi 29. אז ככה, אפילו אפשר לקחת, נגיד את זה, לעשות עליו קופי ולערוך, כי הוא כבר במידה שאנחנו צריכים. במקום להתקע המידה של 4 כל הזמן. הנה הם לוחצים כאן, וכדי שזה ייראה נורמלי נוריד אותו לפה, ואת זה נעשה קופי, נשים פה על הקאבל וניקח אותו ונעשה עליו M-Text Edit F29 ונשמור את העבודה שלנו. עכשיו אנחנו צריכים לאחר הצנרת מים, יש לנו את הצנרת גז דלק, אוקיי? שהיא תראה ככה. אני לוקח פה בעצם את השרטוט המלבן האופקי מהצנרת ביוב שלי ומוסיף את הדבר הזה. אני רוצה להיות טיפה כדי שלא יברח לנו הליין, אז אני אשתמש באורך הזה שלקחתי פה, אוקיי? כאן זה 20, נעשה אותו 5, לא נורא, ומפה לפה זה 9.8, מעגל 9.9, וחצי, אוקיי? אז בואו נלך לסטייה השישית שלנו. נעשה לו מפה חצי. מכאן 9.9. מפה, שנייה, אני לא זוכר. גם זה קורה, גם זה קורה. 5 ו-20. חמש ועשרים. אוקיי, אני חושב שאני קצת בלחץ, פשוט צריכים לישון מעט פה. אני לוקח אגב את הסרטוט המלבני מפה, מעתיק אותו. קופי, ניקח את זה לכאן, נקים אותו פה, לא צריך יותר.
אבל אנחנו כן נצטרך את הציטוט הזה פעמיים. אז אני כבר עכשיו מראש מכין אותו. קופי אחד לפה ואחד לפה ואנטר. עכשיו אנחנו צריכים לעשות לו את הרגליים האלה. אז נלך לפה. הרגל הזאת תהיה 3 והרגל ההיא תהיה 2 שיהיה עווה. עכשיו מפה נגיד 3, חוזרים לליין, מפה נגיד, בעצם לא צריך לעשות ערך כי זה נותן אוטומטית אם אני רוצה להקביל את הקו, עובי של 1, שימו מה אני עושה עכשיו, אני הולך מהאנפוינט הזאתי למשולש של המידפוינט ואני מחפש את הגובה של המשולש. זאת אומרת את את הנקודה נחפש את הנקודה הנה הזאתי שבזווית 45 תהיה הגובה של המשולש הזה. ועכשיו כאן אני עושה לו את הדבר כאן ואני עושה לחצי X הזה מירו, מושך למטה עד שזה מתייצב באמצע, סוגר כאן. עכשיו אני יודע שהאורך של המלבן שצריך להיות כאן הוא 1, אז בואו נעשה מלבן באורך 2 באורך 1. קח את האנדפוינט הפעם לאנדפוינט הזאת ויש לנו את הצנרת גז או דלק. סלחו לי שאני בעצם כל כמה זמן צריך לוודא שאני עדיין מצלם כאן, זה מה לעשות קורה. איי אני עושה קופי לדבר הזה. טקסט אדיט. המזל שלי שאני הולך לסיים כאן. כי אם לא, היו לוחצים עליי. רק רוצה לוודא משהו קטן. כן, בסדר גמור. גם פה זה 60 זה פי 29, אז אני מעתיק את הפי 29 הזה לפה הפעם בלי לערוך אותו. עושה enter, נגמר הסיפור. עכשיו האלמנטים המתחתיים בבניין זה סימון של שתי כאלה עם חיבור קטן ביניהם. אז בעצם אני צריך לקחת את זה למקום שהוא יהיה כן ככה. אני מחבר בין שתי האנפונטים האלה, פה עושה 1, זה מפה עד לפה, כן, וזה גם 1, וכאן אני עושה את הרגל הזאת שחותך את הצנרת מים, שימו לב. בואו נראה מה המידות כאן. 1.3 נעגל, 17.5, ו3, בסדר? אז אני הולך, קודם כל אני אסמן, לא, בלי הצנרת מים, אני אסמן את השריטות שהרגע שריטתי, של האלמנטים מתחתים במבנה, אני אקח אותו קצת יותר
למעלה כדי שאני אוכל לחבר אותו אחר כך. אני לוקח אותו דווקא מפה, כי זה בעצם הבייספון של לחבר אותו. נשים אותו בינתיים למטה. שיט, רגע. בסדר, זה... גם זה קורה, פשוט אפשר להשלים את הליין ולמחוק את זה. לא צריך להוריד אותו וסופה תמוכה. אז הנה, ברשותכם, לוקח מכאן, מהנקודה הזאת בדיוק, שאני רק אצליח לתאר אותה. איך היה נקודה 3? 3, 17.5. אני פשוט רוצה לשמור על העמידות שלא יהיו לי בעיות אחר כך, וכאן אני חושב שזה היה 5. טוב, נעשה 5. פה אני אפילו יכול, לא חייב לקחת שום מידה, אני עושה ליין קטן, משחרר, לוקח את זה לפה, לוקח את המיד פוינט הזאת, רגע, זה יצא קצת מתנגש עם הצנרת של הגז הדלק, אז לא ניקח 5, נקטין את זה 3.5 את הליין הזה. טוב, אין מה לעשות, שעושים לפי העין, נגיד בפרויקטים, שאין לכם מידות לכל דבר, אז זה מה שקורה. לא תמיד זה נכון. נגיד בפרויקט מר שלי ושל עוד אחד, אנחנו זה, יש דברים שלקחנו לפי מידות שהיה צריך, ויש דברים קטנים כמו זה שלקחנו לפי העין. פה אני רושם אלמנטים התחתיים, אנחנו לקראת סיום אגב. אגב, אני רק רוצה, שוב, כל פעם אני בודק שאני מצלם, כדי שלא יקרה מה שקרה בפעם שעברה. האלמנטים התחתיים, אם אני לא טועה, זה גם לפי 29. כן, זה גם לפי 29. אנחנו נעתיק בעצם עוד אחד כזה. קופי. הבא בתור זה, אוקיי, ככה, עכשיו, יציאות 8, 9, 10 לא רושמים כלום, ויציאות 11, 12 רושמים יציאות שמורות, עושים לידר פאפ נחושת, וגם רושמים את הטקסט הזה, וסיימנו, בסדר? אז בואו נעשה את זה ונסיים את הסרטון. בואו נגיד ליין של 1. גם פה לא נתעסק עכשיו עם הפסטים שאנחנו עומדים לגמור, אין שום סיבה. גם 1, נסגור ביניהם ושוב ליין של 1 מהמיד פוינט הזאת. נעתיק אחד מהטקסטים לכאן. כן, שיש לכם, אולי שכחתי להגיד את זה בסרטון הקודם, שיש לכם טקסט עם עם הגודל והסטייל הרצוי כבר, עדיף להעתיק אותו ולערוך מאשר לרשום עוד פעם. הנה כאן, לדעתי גם 8, 9 ו-10 הם צעות שמורות, כי אין להם שום נתונים,
בסדר. עכשיו, אנחנו עושים דבר כזה. אנחנו עושים הפעם אפשרים לידר. פאפ נחושת. מתחת רושמים 40 כפול 4 מילימטר. הסברתי בסרטון הקודם, זה שצריכתי להעלות, למה אני עשיתי את האות X במקום סימן כפל, אוקיי? אז פה פשוט אני רק רוצה לוודא שהלידר שלי עם טקסט נורמלי, אז אני ארשום משהו. אוקיי. טוב, אני ארוך את זה, אני ארשום ואני ארוך את זה, זה יהיה פאפ. נחושת, למטה יהיה רשום 40 כפול 4 מילימטר, כל זה כמובן יהיה בגודל של רבע, גם לא אחד, סליחה לא שתיים, 0.25, העברית אני רוצה אותו בגופן של התהומה הזה. בואו נראה אם יש לי אותו פה. הנה יש לי. כן. רגע, למה זה ככה? זה השתנה לסטייל אחר. סליחה. הנה. זה גם בסדר פה. קנה לה הקטע עם החץ, לפעמים הסברתי בסרטון הקודם שבשורתים קטנות האוטו כאן לפעמים מתחשק לו לעשות הקלות, מה זה מתחשק? כאילו במרכאות, לפעמים עושות הקלות פשוט. עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות זה אם אני מגיע לכאן, כן, יש לנו ככה, אנחנו מותחים, נעשה את זה בלי לידר, נעשה את זה סתם עם הפולות טראקינג, ורושמים מוליך פן, מבודד בצבע צהוב עם ירוק, אוקיי, אני... מה שאני אעשה, אני ארשום את הטקסט הזה בעצם איזה דף אני חושב, כי קל מאוד לשכוח את זה. מוליך פן מבודד צהוב עם ירוק או כחול בקצוות לאיפוס בין פאפ מבנה בין פאה המבנה לפס אפס של נוח אז, וצריך 16 סיוע, 16 נראה לי 16 פר קופר, אני לא טועה, אבל עזבו את זה עכשיו, רק רוצה שנסיים פה את הסרטוט, ניקח פה את האנפונט הזאת, לא, אני רואה שזה התנגש לי פה עם ה... כן, ניקח את זה, ניקח את הקו הזה, ואת הקו הזה, ונרשום את הטקסט הזה. בשביל זה, נעלה קצת עם הפן, נרשום את הטקסט הזה. אני בכוונה עושה Enter. צריכים לרשום, לא צריך בצבע צהוב, צהוב. אז ממתי צהוב זה לא צבע?
פס אפס של לוח ראשי. את כל זה אני רוצה אני רוצה קודם כל לעשות פאנה הזה. סלחו לי מה שמופיע לי עכשיו. אני רוצה את זה פן. פן, הנה. כן. אני עכשיו מסיים. אני אוכל עכשיו בבא. אני אוכל עכשיו. טוב, סליחה ברשותכם. זה מה שקורה שאין לכם נגיד איזה סטודיו או משהו ואתם צריכים לצלם את זה בבית. אנחנו גם ככה עוד שנייה מסיימים, אז מה שאנחנו רק צריכים לעשות זה לרשום כאן 16CU, נעתיק את זה מפה. אני רק אבדוק שאין שום דבר אחר, אני לא רוצה שתפספסו שום דבר. צנרת ביוב, צנרת מים, צנרת גז הדלק, מה עוד יש כאן? תעלת רשת, מוליך נחושת. אוקיי, אז זהו. הסרטון הזה גם הגיע לסיומו. יש לכם עכשיו עם שני הסרטונים 11 ו-12 ידע על בעצם למה עושים משוואה פוטנציאלים, אבל אני אגיד לכם שזה שיש אופציה שאם אתם שמים לב יש לנו כאן יציאות שמורות למקרה שלא יודע מה, צריך להעביר עוד צנרת מים או לא יודע מה, כל דבר מתחתי, השוואה פוטנציאל עם קו טלפון למשל, אוקיי? אז תדעו את זה, כי יש מצב שפרויקט שלכם, נגיד תצטרכו לשים פה קו טלפון, מפה עד לפה, שאני, סלחו לי שזה לא הופיע בחומר של הפרויקט, אני לא יודע איך סזאת אותו, אז אגב, גם אותו צריך להריק. אז עד כאן, הסרטון הזה. בסרטון הבא אני רציתי כבר להתחיל עם סכמות חד קוויות, אבל החלטתי לעשות לכם עוד חלק, חלק ד', שזה בעצם לפי חוק חשמל, מה קורה שהערכות הן לא טבעת גישון. יש חלק שזה יש הערכות מקיפות אחרות, יש מצבים שצריך לעשות כמה טבעות גישור, אז אני רוצה שתחזרו על הסרטון הזה ועל הקודמים, ושתלמדו את החומר, ושוב, מי שצריך שיעור, הסבר בתוכנה, אפשר לפנות אליי, כמובן בשעות המקובלות, לא בשבת, כן, איך שכחתי? אני רציתי לעשות את זה בשבילכם פה, צריך לעשות איזה מלבן של חצי על חצי ולמקים אותו פה ופה. אז אני אעשה את זה רק עכשיו לפני שאני אסיים את הסרטון, ברח לי, מצטער. אז אני עושה עכשיו קופי למלבן הזה, ממקים את זה פה, ממקים את זה סליחה שנייה, את זה, את המקור שלי גם פה. אפשר, אבל לא נראה לי שחובה לעשות כאן טרים. שנייה, אני אראה לכם, למקרה שחובה, כי אני לא רוצה להכשיל אתכם, לעשות טרים ולהוריד את הקו הזה והקו הזה. רגע שנייה, וסיימנו. עד כאן, סרטון מספר 12 של אוטוקאד לחשמלאים.